בוודאי. בוודאי מתבטלים כל הצרות. אם עם ישראל היו מאמינים בקדוש ברוך הוא, שכל מה שהוא עושה הכל לטובה, והיו מודים לו, משבחים אותו, על הטוב שעושה איתם ועל הרע שעושה איתם, כותב רב נתן, בוודאי היו מתבטלים כל הצרות וכל הגלויות לגמרי, כבר הייתה גאולה שלמה. אז לכן צריכים עוד פעם ועוד פעם לחזק את עצמנו בנקודה הזאת, שצריכים ממש כל היום ללכת עם תודות. כל היום. על כל דבר להגיד תודה. קשה לך, תודה שקשה לי. לא הולך לך, תודה שלא הולך לי. לא מסתדר לך, תודה שלא מסתדר לי. עצוב לך, תודה שעצוב לי. כל היום להגיד תודות. למה? כי יש פה שני אפשרויות. או אמונה, שאתה מאמין שזה השם הכל, והכל לטובה, או שאתה חושב שזה אני, או שאתה מאשים את עצמך, שזה אתה חי בכפירה. אדם צריך לדעת שהשם יתברך, יש לו נחת רוח מכל אחד ואחד, מכל דבר שאתה עושה. וכל מה שקורה איתו, זה כל מהשם. אז מה הבחירה של הבן אדם? הבחירה של האדם זה האמונה, זה הידיעה. כי העשייה כולה שייכת לבורא העולם. הבחירה של האדם זה רק הידיעה, הבחירה של האדם זה רק הרצון שאדם ירצה, הבחירה של האדם זה רק שהוא שמח, שהוא עד הבא. הוא אומר, אני עושה מצווה, וואי, ואיזה שמחה, מה, אני זוכה, וואי, איזה יופי, אני עושה מצווה, וואי, איזה כיף, וואי. עד הבא, השמחה זה עד הבא.